שלום, שמי פרופסור יצחק אדיג'ס, וזה המסר שלי לחרדים. אני מבין את הצורך העמוק שלכם להגן על היהדות, להגן על ערכי היהדות. אני מבין שאתם רואים בחילונים אלה שעזבו את היהודות ולא מתנהגים כיהודים, אם הם אוכלים חזיר או לא שומרים על השבת וכן הלאה. אני מבין שכואב לכם. אני מבין שזה כואב לכם מאוד, וגם מביא אתכם גם להתנגדות לאנשים האלה, כי אין קונפליקטים יותר עמוקים וכואבים מאשר בין אחים. הקונפליקטים הכי אכזריים הם בתוך המשפחה. למה? כי אנחנו אוהבים אחד את השני, ואהבה נכזבת, כואבת, וגורמת ל... רגשות שליליים, כמו האוקראינים והרוסים, כמו הקרואטים והסרבים, ועכשיו אנחנו בארץ קרובים לזה. אני מבין את הצורך שלכם ואת הדאגה שלכם, אבל איך אתם ניגשים לפתור את הבעיה הזאת? היא אסון. היא משיגה את ההפך ממה שאתם רוצים. במקום לקרב את אחינו, אחיכם, לדת, אתם מגרשים אותם מהדת. כי אי אפשר להכריח אדם להאמין באלוהים. אי אפשר להכריח אדם להתנהג בצורה רוחנית. זה צריך לבוא מבפנים. הוא צריך להיות משוכנע שזה מה שהוא רוצה לעשות. הוא צריך לגדול לתוך זה. בהכרח זה לא יעבוד. זה לא עבד גם לקתולים. האינקוויזיציה שרפה אותנו על המדורה, על הצלב. מה עשתה איתנו כשנהפך לנוצרים? ולא הצליחו. גם אתם לא תצליחו על ידי חקיקה של חוקים דתיים להכריח אנשים לא דתיים להתנהג כדתיים ולהאמין. להפך, הם יברחו מהדת, הם יברחו מהיהדות. כבר הרבה מאוד בורחים להתחתן בקפריסין נישואים אזרחיים, כי לא רוצים להיות תחת השלטון שלכם. ואתם עכשיו מגדילים את הלחץ, תשיגו את ההפך. האם אתם עושים את זה לשם האלוהים, לשם שמיים? אני לא חושב כך. אני אגיד לכם למה. אני נולדתי למשפחה חילונית. אני יליד השואה. ואבא שלי, אחרי השואה, אמר שהוא לא מאמין באלוהים. אם השואה יכולה להיות, איפה היה אלוהים? איך אלוהים יכול היה להרשות דבר כזה? אי לכך אין אלוהים. ואני גדלתי בלי אלוהים בבית. אבל כל חיי חיפשתי את האלוהים. חיפשתי אותו עם כל הלב. ואני חושב שמצאתי אותו. אני רוצה להגיד לכם מה מצאתי, ולמה לאור זה אני חושב שאתם גורמים נזק ליהדות ולא משרתים את האלוהים.
אלוהים ברא את ה... זה את הבריאה, נכון. מה הייתה הבריאה? בעצם הוא לא ברא שום דבר. אלוהים, תסתכלו, בראשית, ורוח אלוהים על פני המים. המים היו שם. והפריד בין האדמה לבין המים. האדמה הייתה שם. והפריד בין החושך והאור. השמש הייתה שם. אז מה הייתה הבריאה? לעשות סדר בתוהו ובוהו. וכשהוא עשה אותנו בצלמו, מה זאת אומרת בצלמו? להמשיך בעבודתו. להמשיך את עבודתו. לשרת אותו. מה זאת אומרת? להמשיך את עבודתו. להמשיך לעשות סדר בתוהו ובוהו. כי התוהו ובוהו נוצר מעצמו בגלל שינוי. כל זמן יש שינוי. לפי הפיזיקאים, הזמן והספייס, איך אומרים את זה, נוצר עם הבריאה שלהם, כפי שהם רואים את הבריאה. אבל אנחנו מכירים בזה שיש כל הזמן זמן, הזמן משתנה. ובזמן שיש שינויים, דברים מתפרקים. בגלל זה יש מכונית ישנה, בית ישן. דברים מתפרקים עם הזמן. ומה תפקידנו? לעשות סדר בתוהו ובוהו שמתרחש מעצמו? להמשיך לתקן את העולם. בגלל זה תפקידנו הוא תיקון עולם. זו המצווה. זו קידשנו במצוותיך. מה זאת אומרת? תיקון עולם. אז מה זה אלוהים? מערכת ערכים ועבודה לשרת את הערכים האלה בתיקון עולם. אם אתה לא עושה תיקון עולם, אתה לא משרת את האלוהים. אבל מה זה התיקון עולם הזה? איך עושים את התיקון עולם הזה? שימו לב ליד, בכל הדתות, דרך אגב, מההודים עד הנוצרים, המוסלמים וגם היהודים. היד משחקת תפקיד מסוים. יש לה תפקיד. אצל הנוצרים, הקדושים שלהם עומדים ככה. אצלנו היד משחקת תפקיד אחר. אני רואה את התמונות בכל מקום. מה זה? תסתכלו, מה אתם רואים? ארבע אצבעות שונות. יחד. ומי מאחד אותם? האגודל. זה גם ביהדות. זה המלך. יש מלך, יש כהן, יש נביא, ומי מאחד אותם? אלוהים. איך? שיש ביניהם כבוד ואמון הדדי. אם אין הערכה הדדית לשוני, יש קונפליקט ועימות שהוא הרסני. אם אין אמון הדדי, אי אפשר לעבוד יחד. אז מה יקרה? זאת תהיה התמונה. לא זה. אנחנו שונים ולא יחד. וזאת הכללה. זאת הברכה. ומה שמאחד אותם, זה אלוהים. מה זה? מערכת של ערכים של כבוד ואמון הדדיים. תסתכלו בכל המצוות, בכל החוקים, עשרת הדיברות. מה מסתתר מאחוריהם? הערכה וכבוד ואמון הדדיים. לא תרצח, לא תחמוד את אשת חברך. תכבד את אביך ואימך. לא תחסום שום שור בדישו. ואהבת לרעך כמוך. ומה זה שחיטה כשרה? לכבד את החיה. הכל מבוסס על אמון וכבוד הדדי לזולת. ומה זה כללה? בוא נהיה יחד, אבל אותו הדבר. אסור שיהיה שוני. כולם אותו הדבר.
שימו לב, זה לא עובד. זה לא עובד. זה פשיזם, זה קומוניזם, זה לאומנות עיוורת, זה גזענות. אתם ביניכם אין לכם כבוד והערכה הדדית. כל חצר שרב חושבת אחרת ולא מקבלת את החצר של הרב השני. אתם לא סובלים אחד את השני. ואתם לא סובלים אותנו לגמרי. ועכשיו אתם רוצים לכפות עלינו התנהגות מסוימת שרק תרחיק אותנו מהדת ותביא להתבוללות. אתם לא רק סכנה למדינת ישראל, אתם סכנה ליהדות. כוונותיכם טובות. הצורה שאתם ניגשים להגשים את מטרותיכם משיגה רק את ההפך. אנא, הפסיקו כפייה דתית. או שתגרשו מהדת מיליוני יהודים. האם זאת מטרתכם? רק בטוב, באהבה, בקבלת הזולת, נגלה את האמת. תודה. תודה.